שלום לכולם. אנחנו עדיין פותרים מבחן מסוים שזאת השאלה הראשונה שלו בנושא עיגול מספרים. משקלו של דולפין מעוגל לעשרות הוא 170 קילוגרם. בואו נכתוב את זה. 170. עליך לרשום משקל שהיה עשוי להיות משקלו האמיתי של הדולפין. זאת אומרת לפני שעיגלו אותו לעשרות. אז אני יודעת ש-170 נמצא בין 165, כן, אם זה 160, וזה 180, ופה יש לי 175, אז אני יודעת שהטווח הנכון הוא הטווח הזה. טווח נכון. שזה 170, סליחה, נכתוב מחדש, 174. כן? אז 170 עיגלו, זאת אומרת 174, 170 קטן מ-174 וגדול מ-165. הוא נמצא ביניהם. נכון? אם זה כבר היה 175, כבר היו מעגלים את זה ל-180. אז התשובה היא מה? נאמר 171. בסדר? סביר לכם? מה עוד יכולה להיות התשובה? מישהו? יפה. אז אם אמרתם 166, 167, 168, 169, הכל נכון. בסדר? נמשיך הלאה. עדיין בעניין עיגול, גובהו של ילד, כשהוא מעוגל לעשרות סנטימטרים שלמים, הוא 140 סנטימטר. 140. רשום שתי אפשרויות לגובהו האמיתי של הילד. אז 140 אנחנו יודעים שהוא נמצא בין 135 ובין 145. והטווח הנכון, כשהם מעגלים לעשרות, זה 144. מ-135 עד 144 זה הטווח הנכון. אז מה אנחנו יכולים לרשום? כל מספר 140 נמצא בין 144 ובין 135. אז בואו נרשום תשובה ראשונה 142, תשובה שנייה 139. כל התשובות נכונות כי הן נמצאות בטווח הזה. בסדר? יפה. אז אנחנו נמשיך לשאלה הבאה. וגם כאן יש לנו עיגול. חברה יצרה בשנת 1996 17,175 מכונות. לצורכי דיווח עוגל מספר זה למאות שלמות. מאות, שימו לב. מאות. מהו מספר המכונות שדווח עליו? אז מה אנחנו יודעים? שמה? 17,175 זה 17,200 וזה 17,150 וזה 17,100. נכון? אנחנו כאן. אמרו לנו שהוא עוגל למאות שלמות. זה אומר ש-175 עיגלו ל-200, נכון? זה אומר לי שזאת ג' היא התשובה הנכונה. בסדר? גם לכם יצא כך? אני שמחה. עכשיו אתם שוב מוזמנים לעצור את הסרטון ולנסות לפתור בעצמכם את השאלה הזאת, ונקרא אותה יחד. איזה מהבאים הוא קרוב ביותר ל- 11 בריבוע ועוד 9 בריבוע. אז אני יודעת ש-11 בריבוע שווה ל-121, שזה בערך, מה? נכון, 120, מעגלת אותו. 9 בריבוע זה 81, שזה בערך מה? יפה, 80. זה אומר שלמה זה שווה, מה התשובה, איזה מהבאים הוא הקרוב ביותר לפתרון? נכון. תשובה
התשובה הזו, כתוב ג', למרות שזה נראה כאילו זה ד', אבל בסדר. כן? הבנו? בסדר. זה אומר ש-11 בריבוע ועוד 9 בריבוע, קרוב ל-120 ועוד 80. נמשיך הלאה. מה יש לנו כאן? שאלה 5. מי מהמספרים הבאים הוא הקרוב ביותר ל-10? אז מי הכי קרוב ל-10? בואו נראה. יש לנו 0.10, בכלל לא קרוב ל-10, 10, 10 זה, 10 נראה כך. אין קשר, נכון? 9.99, קרוב מאוד ל-10, נכון? מה ההפרש ביניהם? 9.99 ועוד 0.01 שווה ל-10. 10.10, בואו נראה, פחות 10 הוא 0.10. מה יותר גדול? 0.01 או 0.10? 0.10. 10.90 פחות 10, מה ההפרש ביניהם? 0.9. זה אומר, שואלים אותנו קרוב ביותר, מי הכי קרוב אליו? אז מה אתם חושבים? יפה, אז מי שאמר 9.99 צדק. זאת התשובה, ב'. ושאלה אחרונה חביבה, איזה מהמספרים הבאים הינו המספר 78.2437 לאחר עיגול למאיות? שימו לב, למאיות. יש לנו פה עשיריות, יש לנו את 4 שזה מאיות, ויש לנו את 3 שזה אלפיות. נכון? מה שאלו? לאחר עיגול למאיות. זאת אומרת, נכון? המאיות הם פה. אם היינו מעגלים לאלפיות, אז היינו מקבלים 78.244, כי 37 זה בערך 40. נכון? זה. בסדר? אז מה התשובה שלנו? מה אתם חושבים? נכון? זאת התשובה. והגיע סוף השיעור, אני מזמינה אתכם להיכנס לסרטונים נוספים ולהצליח להתראות.